רגע, אז מותר להכניס את השוט הזה? הוא נראה לי ממש חשוב. לא, עדיף שלא. את יודעת מי עובר על כל מה שאנחנו משדרים. אז באמת לא מדווח על זה? שוב אנחנו עומדים לצנזר את עצמנו בגלל הטייקונים? את יודעת שהייתי רוצה, אבל היועצים המשפטיים התחרפנו. אם אצלנו בערוץ זה לא יתפרסם? אולי בערוץ 2. טייקון. מעריב. טייקון. ישראל היום. בסוף ישאלו אותנו איפה אנחנו היינו ב-9 לספטמבר 2011 כששודרה התנצלות המביכה הזאת בתוכנית השבוע עם גיא זוהר. ומה חשבנו לעצמנו כששני עיתונאים בכירים התפטרו בגלל שהכתיבו להם מה לדווח? מה נגיד להם?